ברור. איזה כיף. יש את המשפט הידוע שלפעמים חלומות מתגשמים, אבל שהם מתגשמים 5 פעמים ברציפות, זה באמת חלום. אז אנחנו היום פותחים את הכנס אסטרטגיה שלי 5, ולפני 5 שנים שהתחלנו בתהליך הזה ובחלום הזה, לא חלמנו שזה יהיה כל כך איכותי וכל כך טוב לפגוש את הבוגרות ואת הבוגרים שלנו שנה אחרי שנה ולשמוע מה הם עושים. אז גם היום אנחנו נשמע 4 בוגרות ובוגרים על מהלכים אסטרטגיים שהם עשו. אנחנו נמצאים בלב ליבה של מהומת הקורונה. בשנה שעברה נאלצנו לעשות את זה בזום, ואין תחליף למפגש במרחב התלת מימדי, המינגלינג, השיחות הקטנות. אז התעקשנו לעשות את זה הפעם פרונטלי, ואנחנו עושים את זה פרונטלי, ואני מבטיח שיהיה מעניין. טוב, ערב טוב לכולם. מי שלא מכיר אותי, קוראים לי בועז, ואני כבר 4 שנים, 5 שנים אומר את אותו דבר, שאני נמצא בקריירה האקדמית כבר קרוב ל-20 שנה. האירוע הזה זה האירוע הכי מרגש שאני חוויתי, ואני אומר, לפעמים חלומות מתגשמים, אז זה כיף שהחלום מתגשם כל שנה מחדש. לבוא ולפגוש סטודנטים וסטודנטיות שלנו ולראות ולשמוע מה הם עושים. מי שלא ראה מה היה עד עכשיו, אז אפשר לראות את זה באתר שלי, באתר של הקריה. אני מופתע שאף אחד לא שואל אותי מה זה השקף הזה, האם התבלבלת? לא התבלבלתי. היום בבוקר העברתי סדנה בזום לחטיבת התביעות של המשטרה, ומכיוון שגם אותם בזום הזזתי כיסא, אז אמרתי, אני צריך איזשהו סיפור כיסוי, אז שאלו אותי איך לקרוא להרצאה, אמרתי, תקראו להרצאה איזה כיף יש קורונה, ואני אראה לכם עוד מעט איזה כיף שיש קורונה. אני כמובן מתעלם מהנושא הבריאותי, שזה כמובן אירוע מאוד מאוד עצוב, אבל הקורונה עשתה לנו, לפחות לי, אבל לא רק לי, הרבה מאוד דברים טובים. בשנה שעברה, בלב ליבו של ה... אני כבר לא זוכר באיזה סגר זה היה, החלטנו להיצמד לתוכנית האסטרטגית שלנו, ובכל זאת לקיים את הכנס. אז עשינו אותו בזום, ויש פה כמה שהציגו בשנה שעברה, אני אומר לכם, זה לא אותו דבר. לכנס נרשמו כמה? 110? ידענו שלא יבואו 110, גם קיבלתי פה כל מיני וואטסאפים, קוראים כל מיני דברים לאנשים בדרך. אבל ראינו בשנה שעברה שאין תחליף, פשוט אין תחליף למפגש התלת מימדי, לחיבוק, למגע הבלתי אמצעי, ולכן החלטנו לעשות את הכנס ואת המפגש הזה למרות הקורונה, וידענו שלא יגיע הפוטנציאל שיכול להגיע לאירוע הזה. אני יכול להגיד שבכנס השלישי אנשים עמדו בחוץ, זאת אומרת לא היה מקום, לא היה מקום להיכנס. היינו באוברבוק, בדיוק כמו שהיה לי לפני שבוע בחצר. הזמנתי, יש לי קבוצה מיוחדת של אקס-סטודנטים, אז גם כן היה אוברבוק, וקיבלתי על הראש ממוריה שאיך לא דאגתי למספיק כיסאות. אני מעדיף שכל הכיסאות יהיו מלאים ואנשים יעמדו, מאשר רוב הכיסאות יהיו ריקים. אז אנחנו השנה עושים את הכנס פה, פרונטלי, ויהיו פה 4 מצגות. אגב, זה פעם ראשונה שאין רוב נשי להצגות, תמיד יש לפחות 2 מתוך 4 או 3 מתוך 4, אבל אנחנו נתקן את זה, אני מקווה, אבל יש לנו את עדי, שהיא נציגת המין החזק שלנו. ואני רוצה לדבר על איזה 2 עקרונות, שאגב לא נמצאים בספר, אני נעצרתי בכתיבה של הספר, נעצרתי באמצע, כי היה מאוד חשוב לי כבר סוף סוף להוציא את הספר, אז יש לי 23 עקרונות, בתוך הספר יש 13, אני רוצה להזכיר במשפט, 2 שלא נמצאים בספר. אני בשנה וחצי האחרונות עשיתי דברים שאם הייתם אומרים לי לפני 2 שנים, בועז תעשה את זה, הייתי אומר, חבר'ה, נפלתם על הראש, לא יקרה. עשיתי תהליך אסטרטגי של 2 יומים בזום. גרנית יושבת פה, זה באמת, עשיתי פיתוח מנהלים, כל מיני דברים שבאמת נראו לי דמיוניים. אז עם אחת החברות שאני עובד איתם, הסמנכ"ל משאבי אנוש ביקש שאני אפגש עם המנהלים. הייתה לנו היכרות קודמת של 2 שנים של פיתוח מנהלים שליוויתי אותם. הוא אמר, תשמע, אני רוצה פה לעזור קצת לאנשים להתארגן באוריינטציה הזו, עבודה, בוא תיפגש איתם. אז היו 20, חילקנו אותם לשתי קבוצות, ושאלתי אותם,
יש אגב המון כלים חזקים בזום, אני מאוד נהנה ללמד בזום, למרות שאני חושב שזה פחות טוב, מבחינת החוויה. שאלתי אותם, האם בעקבות מה שקרה בזום, האם יש דברים שהם מתכוונים ליישם אותם כשיחזרו לשגרה? שימו לב, 80% אמרו שכן, 20% אמרו שלא. ואז שאלתי אותם עוד שאלה, האם יש דברים שאתם מתכוונים להיפרד מהם, לוותר עליהם? מה לדעתכם הייתה, מה היו אחוזי התשובה? בדיוק הפוך. זאת אומרת, שימו לב, 20% אמרו שכן, 80% אמרו שלא. אנחנו עקרבים, מי שיקרא את הספר, אני מדבר על עקרון העקרב, קשה לנו מאוד להיפרד מהרגלים. אבל שאלתי אותם עוד שאלה. שאלתי אותם, האם יש לכם תוכנית ליישם את הדבר הזה שאתם רוצים להכניס? איזה אחוז מהאנשים אמרו לי כן? אגב, בשתי הקבוצות היו בדיוק אותם מספרים, 10, 10 ו-10, אותו דבר. איזה אחוז אמרו לי שכן? מה? זה בקבוצות של 10, כי זה 10 אנשים היו. אז את אדם מאוד אופטימי? התשובה היא אפס. אפס מהאנשים אמרו שיש להם תוכנית. אז אמרתי, תקשיבו. אם אתם חושבים שכשתחזרו לשגרה, אתם תעשו כמו שנוחתים מחול, אומרים, כן, כן, אנחנו צריכים לעשות את זה, כל מיני החלטות שאנחנו מקבלים, ואחרי זה אנחנו נשתפים בשגרה, אז דיברתי איתם על עקרון הדבורה. עקרון הדבורה, אתם יודעים ששינוי ארגוני זה בלגן. שינוי ארגוני זה בלגן, ובלגן כדאי לנהל. עקרון הדבורה אומר ששינוי ארגוני הוא הפרויקט בארגון. ברגע שיש שינוי ארגוני, זה הפרויקט בארגון. הבת שלנו עברה היום דירה, אז היא התעסקה עם הפרויקט הזה. קשה מאוד לעשות דברים בבית כשאתה עובר דירה, נכון? אותו דבר בארגון. ואם זה פרויקט, אז יש לו התחלה, אמצע וסוף. ואם לא תקדיש לזה את המשאבים, את הטכנולוגיה, את הכסף, את התקנים, את האנשים, ובעיקר את זמן המנהלים, זה פשוט לא יקרה. אז עקרון הדבורה אומר, החלטת לעשות שינוי, זה הפרויקט בארגון. אוקיי? זה הסיפור של לייצר סדר חדש. שלום, מה זה שינוי ארגוני? אנחנו עוברים מסטטוס קוו אחד לסטטוס קוו חדש. בדרך יש בלגן. אוקיי? וכדאי גם כמובן לעשות את זה פשוט. מה עשתה לנו הקורונה? ג'ון קוטר, מזכיר לכם, הוא נחשב לגדול החוקרים בעולם ever בתחום של Change Management, והמאמר שלו מ-1995, זה המאמר הכי נקרא ever בהרווארד ביזנס ריוויו, שבו הוא בעצם מדבר על 8 הכשלים בהובלת שינוי, למה בארגונים גדולים שינויים ארגונים לא מצליחים. הוא אומר, השלב הראשון צריך לייצר תחושת דחיפות, הוא מדבר על sense of urgency, הוא כתב על זה ספר שלם, על השלב הזה ספר שלם. ותעשו קצת גוגל, הוא מדבר על זה הרבה מאוד. מה עשתה הקורונה? הקורונה יצרה מצב, מקווה שאתם גם רואים באיזה צעיף היא לבושה, יצרה מצב שביום אחד כולם הבינו שאין ברירה, צריך לזוז כיסא. מי שלא זז כיסא הופך להיות בלתי רלוונטי תוך 24 שעות. לדוגמה, אם נגיד לא הייתה קורונה, והייתה מתקבלת החלטת ממשלה שצריך בתי הספר צריכים ללמוד גם ללמד במקוון. כמה שנים היה לוקח להטמיע את הדבר הזה? כמה שנים? הלו הצורך ללמוד מקוון הוא לא חדש. כשיש מבצע בדרום, כל ילדי הדרום לא הולכים לבית ספר. וכשיש קטיושות בצפון, כל ילדי הצפון לא הולכים לבית ספר. וכשיש שלג בירושלים, גם לא הולכים לבית ספר. זאת אומרת, הצורך בלמידה מרחוק כבר נמצא איתנו הרבה מאוד שנים. אבל רק כשהגיעה הקורונה והיה ברור שהדבר הזה לא הולך, ואין ברירה, ואתה לא יכול להשאיר את הילדים בבית שבועות, חודשים, אז כולם הסכימו לזוז כיסא, למרות שכבר זה דבר שהיה צריך לקרות הרבה לפני זה, והקורונה בעתה אותנו. אז כמו שאמר לי מישהו, כשאני מקבל ביתה זה לפחות מזיז אותנו קדימה, אז גם אותי הקורונה הזיזה קדימה. הספר, אני אומר, זה היה סקס של 2 ושנה הריון. זאת אומרת, לקח לי 2 לכתוב אותו, ולי הקורונה נורא עזרה, כי חזרנו, נחתנו מניו זילנד, ישר לתוך הקורונה, היה לי המון זמן, ישבתי וכתבתי את הספר. עכשיו, מוריה, זו אשתי שנמצאת פה, אז היא אמרה שהספרים הגיעו, שהיא סוף סוף מבינה איך מרגיש הבעל שאשתו יולדת. עכשיו, אני לא יודע לאיזה רגע היא מתכוונת, בשניות שלפני שהילד נולד ואני הייתי מבועל עד אימה וכמעט התעלפתי,
או בשנייה אחרי שהוא יצא, ואני הפכתי להיות האדם המאושר בטבל פחות או יותר, וכולנו מבינים על איזה הרגשה אני מדבר. אז אני חושב שאם אנחנו עושים את המאזן, ואני מתעלם לרגע מהסיפור הבריאותי, שזה כמובן אירוע מאוד מאוד מורכב, אני חושב שהקורונה יצרה לכולנו sense of urgency, והזיזה את כולנו וגרמה לנו לעשות דברים, שאו שלא היינו עושים אותם בכלל, או שעשינו אותם הרבה יותר מהר. אז היום אנחנו נשמע ארבעה סיפורים, אירועים, שבוגרים ובוגרות שלנו, מוסמכים יותר נכון, ומוסמכות שלנו עשו, וכנראה שזה לא מקרי שכמעט כולם טבועים עמוק בתוך סיפור הקורונה, איך אפשר לעשות דברים נפלאים וממצב של העסק קורס למצב של העסק ממריא.